שלום לכולם, שמי בתל, מג'נדר מוטורס, ואני אדבר היום על פרודקטיזציה של מערכות פרספשן לאוטונומוס דרייבינג. אז לפני כמה שנים, ארי ברה, ה-CEO של GM העולמית, הגדירה ויז'ן חדש לחברה. Zero crashes, zero emissions and zero congestion. וכדי לעמוד בויז'ן החדש הזה, בעצם הוקמה קבוצה גדולה פה בישראל, בהרצליה פיתוח, שתפקידה בעצם לפתח יכולות לתמוך ב-Self Driving Cars. אז כחלק מהוויז'ן, בראש ובראשונה, GM רוצה להגדיל את הסייפטי, כלומר, למנוע תאונות דרכים. ושם כך יש את כל הפיצ'רים של ה-ADAS, וכמובן בקצה נמצאת ממש המכונית האוטונומית. בנוסף לזה, ברגע שיש יכולות כאלה של אוטומציה, אז זה מגדיל את הפרודקטיביות, כי אנשים יכולים להיות פחות אטנטיב לנהיגה עצמה, ויותר להתעסק בעבודה בדרכים וכו'. האוטומציה הזאת גם תורמת להנגשה של בעצם המוביליטי והיכולות האלה לכל האנשים, אם זה אנשים צעירים שלא יכולים לנהוג היום לפני קבלת רישיון, כי בעצם הם לא צריכים את היכולת לנהוג ולעמוד בחוקי הכביש, המכונית האוטונומית עושה את זה בשבילם, אנשים נכים שיש להם בעיה לנהוג היום וכו'. ובסוף, בסופו של דבר, כאשר כל המכוניות יהיו אוטונומיות, אז בעצם זה יחסוך לנו מקומות חנייה, זה יחסוך לנו פקקים, כי בעצם כל המכוניות יתקשרו אחת עם השנייה וינתבו, ככה שהזמן נסיעה והנסיעות כולן ביחד, איזה הול, יעבדו בצורה טובה. אז ב-Self Driving Cars, מבחינת האג'נט, יש חמש קומפוננטות עיקריות שמדברים עליהן. הקומפוננטה הראשונה היא קומפוננטה שנקראת Sensing, והיא מתקשרת בעצם לכלל הסנסורים שיושבים על הרכב האוטונומי. בדרך כלל זה מורכב ממצלמות וסנסורים של תלת מימד, כמו לידר ורדארים, וגם כמובן סנסורים של לוקליזציה, כמו GPS וה-IMU. בנוסף לסנסינג, יש קומפוננטה עיקרית שנקראת מפינג. היא לא נמצאת בכל החברות וכל, נקרא לזה, אסטרטגיות של מכוניות אוטונומיות, והיא משמשת כמעין רידנדנסי לסנסור סוט. בעצם במפה יש את סימוני הכבישים, יש סימונים של רמזורים, איפה הם מוקמים, של צמתים. יש את כל הסימונים שיש על גבי הכביש וכו'. וזה בעצם עוזר, כי במקרים שהסנסורים לא רואים את הכביש ואת המתאר וחלק מהאלמנטים, אז המפה בעצם עוזרת שם, ומעבר לזה, הלוק ההד שהמפה נותן לנו זה קילומטרים קדימה, בעוד שתמיד הסנסורים מוגבלים במרחק, מה שגם מגביל את התחום שבו ניתן לתכנן את הנהיגה בצורה נוחה. בעצם לאחר סנסינג ומפינג יש את הפרספשן, פרספשן צורך את כלל הסנסורים, את האינפוטים האלה, לפעמים גם את המפות, ומייצר תמונה תלת-ממדית של סביבת הרכב, ובעצם מזהה, עושה דטקציה של כל האלמנטים בסביבה שנדרשים בשביל נהיגה אוטונומית. למשל, זיהוי של רכבים, כולל כמובן הטייפ שלהם, כי זה גם משפיע על הנהיגה, אם זה מסעית או אם זה רכב סדן קטן, משפחתי. מזהה את האזור שנקרא ה-free space, בעצם אזור שהוא road לעומת not road, כל הסיבונים שיש על גבי הכביש, אם זה נתיבים, שלטים, זיהויים של תמרורים, של רמזורים ו-you name it, כל מה שצריך בעצם בשביל נהיגה אוטונומית. את כלל האלמנטים האלה, שהם כבר ברמה הסמנטית, זה כבר לא מידע של פיקסלים מתמונה או של point cloud תלת מימדי, זה כבר מידע של XYZ, איפה נמצאים אלמנטים מסוימים במרחב, צורכת קומפוננטת ה-decision making או ה-planning, והם בעצם מתכננים את מסלול הנהיגה על גבי תמונת העולם העכשווית שיש כרגע. למשל, אם יש רכב מלפניי שפתאום מעט, אז אני צריך להבין שאני צריך להעט אחריו או לעבור נתיב כדי להמשיך לנסוע בצורה מהירה. ה-decision making, מה שהוא מוציא זה איזשהו טראג'קטורי, כמו סימון כזה של אוסף נקודות, איכן הרכב צריך להימצא בשניות העוקבות לפי התכנון שהוא מבצע, ואז קונטרול, הקומפוננטה האחרונה, בעצם מתרגמת את אוסף הנקודות האלה לממש פעולות שמפעילות את האקטואטורים של הרכב, את הברקס ואת הגז ואת הסטירינג וויל, וככה סוגרים חוג בעצם במכונית האוטונומית. ובעצם ההרצאה שלנו היא תתמקד באזור של פרספשן,
ובפרספשן חשוב לציין שזה קומפוננטה שמאוד מאוד מסתמכת על טכנולוגיה של AI ושל Deep Learning, פשוט מכיוון שהבעיות שפרספשן מתמודדים איתם הן בעיות שה-State of the Art טכנולוגי זה Deep Learning. למשל, יש פה כמה דוגמאות מרכזיות של ככה אלמנטים שמשתמשים בהם במערכת פרצפשן. אז למשל סגמנטציה, בתמונה למטה, בווידאו למטה, אתם יכולים לראות בירוק כמו סגמנטציה של הכביש או של הפרי ספייס, האזור שבו ניתן לנסוע, וכמובן שכל הדברים האלה מתבצעים בתלת מימד, כי נוסעים בעולם בתלת מימד ולא בדו מימד כמו שמוטל פה ומוצג בתמונה. אבל בעצם סגמנטציה זה בעיה שאנחנו צריכים לפתור ולהתמודד איתה במערכות פרצפשן. דוגמה נוספת זה כמובן דטקשן, אז יש דטקציות בדו-ממד ובתלת-ממד, אז בווידאו העליון אתם יכולים לראות זיהוי של רכבים, זה בדו-ממד כי זה מוטל על התמונה, אבל הזיהוי עצמו שניתן לדיסיז'ן מייקינג הוא בתלת-ממד. אתם יכולים לראות גם מספר קטן שהוא מסמל את הטריק ה-ID, לכל אובייקט כזה יש בעצם עקיבה אחרי האובייקט, שכדי לספק לו גם מהירות וגם אקסלרציה צריך כמה פריימים, ולא רק דטקציה שהיא פר פריים, וגם צריך לשמור את ה-ID הזה כדי ש-decision making וקומפוננטות כמו prediction יוכלו להבין מה הרכב הזה עלול לעשות עכשיו במרחב. למשל, אם יש איזה טרק ID שמופיע בנתיב שלי, אבל אני רואה שהוא זולג, אותו טרק ID זולג לנתיב ליד, אז יכול להיות שזה מפנה לי את הדרך ואני יכול להאיץ. או לחלופין, אם יש רכב שעכשיו פונה לכיוון הנתיב שלי, עושה מין קאט-אין, צריך לדעת את זה כדי לבלום ולהגיב אליו. אז זה למשל דטקשן של דו-ממד ותלת-ממד. עוד דברים זה קלסיפיקציה, צריך להבין אם זה פדסטרן, אם זה הולך רגל, אם זה רכב, אם זה מוטורסייקל, ובהתאם לזה לתכנן את מסלול הנהיגה. פוז אסטימיישן, למשל ברכבים, אז היור שלהם, או בפדסטריאן, אז הכיוון של הראש שמעיד בדרך כלל לאן הולך רגל מתכוון ללכת כעת. טרקינג דיברנו על זה, זה הטרק ה-ID, ואחרון זה דיפ סמנטיקס, שבדיפ סמנטיקס מתייחסים לאלמנטים נקרא לזה אקסטרה שמספקים עבור כל אובייקט, מעבר למיקום שלו בתלת ממד והקינמטיקה שלו וכו', כדי לתכנן נהיגה או לעשות פרדיקשן שיותר מדויק. למשל, האם במכונית הדלת היא פתוחה? כי אם הדלת היא פתוחה, יש סיכוי שמישהו הולך לצאת מתוכה, ולכן צריך להיערך לזה מבחינת תכנון הנהיגה. דבר נוסף זה הסימונים של הווינקרים שהרכב מפעיל. אם הוא מפעיל וינקר כרגע לשמאל, זה אומר שהוא הולך לפנות לאן שהוא, ואם הוא נמצא בנתיב מימיני, כנראה הוא הולך לעשות קאט-אין, וצריך לשקלל את זה בנהיגה. ואלה רק מעט דוגמאות מכלל המשימות שמבצעים בפרספשן, ומי שמגיע מהתחום של קומפיוטר וויז'ן, יודע להגיד שבאמת את רובם ככולם, היום ה-State of the Art זה אזור של ה-AI ו-Deep Learning ברשתות נוירונים, ולכן זה הטכנולוגיה המרכזית שאנחנו מתמקדים בפיתוח מערכות פרספשן. אבל בעוד שיש הרבה ספרות בכל אחד מהאלמנטים האלה, חשוב לציין שעדיין יש אתגרים מאוד גדולים בלהפוך את הספרות ואת ה-State of the Art הזה למשהו שהוא באמת עובד בפרודקט, ואני אגע בארבע אלמנטים מרכזיים שאיתם אנחנו מתמודדים, איזה שהם אתגרים, כשאנחנו מנסים לבוא וליצור מערכות פרספשן שהן באמת אמיתיות, שרצות בתוך רחבים, ובטח כאלה שצריכות לעבור, לרוץ על embedded platform ולא על איזה סרבר גדול שחוקר, ככה מפתח על גבר. אז הראשון פה זה sensor fusion והכללה. בהיתוך סנסורים הכוונה היא בעצם שילוב של מידע שמגיע מסנסורים שונים, שמצביעים על אותו field of view, על אותו זווית מסביב לרכב, ובעצם למשל אם יש לי לידר ומצלמה שמסתכלים קדימה, אני צריכה בסוף לתת תמונת עולם של מה למשל האובייקטים שנמצאים מסביב, לאו דווקא מכל אחד מהם בנפרד, אני צריכה לתת איזושהי תמונה שהיא תמונה אחידה, ולכן under the hood אני צריכה להתמודד עם מקורות שונים של מידע, סנסור דו-ממד וסנסור תלת-ממד כמו מצלמה ולידר, ובסוף לתת את תמונת העולם האחידה. והכללה, בהכללה הכוונה היא איך להכליל לרכבים שונים. בסוף מפתחים מערכת פרספשן ורוצים שהיא תרוץ גם על מסעית שכל הסנסורים ממוקמים יותר למעלה, גם על רכבים משפחתיים וגם אולי בעתיד על רכבים כמו, על פחות רכבים ואולי אלמנטים כמו מוטורסייקלס, שזה ממש שונה מאיך שעובדים רכבים. ולכן צריך לפתח את האלגוריתמיקה בצורה כזאת שהיא תכליל למיקומים השונים. אז על זה נדבר. נושא נוסף זה אופטימיזציה.
באופטימיזציה אנחנו מדברים כמובן על היכולת להריץ את כל הטכנולוגיה הנפלאה הזאת של Deep Learning בסוף על כרטיסי Embedded, וזה לא משימה מאוד פשוטה, במיוחד שמדברים על ממש מכוניות אוטונומיות ששם הסופטוור סטאק הולך ונהיה כבד והרשתות הן כבדות כדי לעמוד בביצועים שאנחנו צריכים לעמוד בהם במוצרים המאוד מתקדמים האלה. אלמנט נוסף זה Training at Scale, איך אנחנו מאמנים בעצם כשיש לנו המון מפתחים שמפתחים על גבי אותה תשתית ולא כל חוקר מפתח בנפרד את אותה רשת, וצריך בשביל זה המון תשתיות והמון יכולות מסביב מעטפת בשביל לבצע את הטרנינג היותר מורכב הזה. והנושא האחרון שאני אגב זה Uncertainty, היכולת לספק את האלמנט הזה של Uncertainty יחד עם כל אלמנט שנותנים באוטפוט של מערכות הפרספשן. אז הראשון, Sensor Fusion. אז מבחינת Sensor Fusion, אז אפשר לראות פה דוגמה ללידר ולמצלמה. הלידר, אתם יכולים לראות שזה הנקודות הסגולות האלה לגבי המצלמה. כאן. ובעצם מכלל הסנסורים האלה אנחנו רוצים להוציא למשל את הריבוע הזה, שאומר שכאן יש אופנוע. וכדי לשלב את המידע הזה, יש שתי גישות מרכזיות. גישה אחת היא low-level fusion, והגישה השנייה היא high-level fusion. ב-low-level fusion, מה שעושים זה מאחדים את הסנסורים ברמת ה-raw data שלהם. זאת אומרת, פיקסלים ו-point cloud מתאחדים כבר ברמה ה-raw הזאת, ובסוף יוצא אלמנט אחד. אתם יכולים לראות את זה פה, שבעצם האינפוטים כאן, אם זה מצלמה, אם זה לידר או רדאר, בסוף יוצא אובייקט אחד. אין איזה שלב ביניים שבו יוצא אובייקט מכל אחד בנפרד. וגם ב-Low Level Fusion יש שתי אסכולות מרכזיות, אחת זה Early Fusion, אתם רואים את זה פה מעל, שבה בעצם מאחדים את כלל הסנסורים לפני שמכניסים את זה לאלגוריתמיקה, באיזושהי דרך. למשל, אפשר לקחת את הלידר, להטיל אותו על התמונה, ולהוסיף ממש עוד צ'אנל לניורל נטוורק שלנו, כנל ברדאר. ואז יש רשת אחת שעובדת על כולם בבת אחת, עם הצ'אנלים השונים, ומוציא את האובייקט של ה... גישה אחרת שהיא עדיין נחשבת בתחום של low-level fusion, נקראת late fusion, וב-late fusion אנחנו בעצם מריצים איזה מיני רשת לכל אחד מהסנסורים בנפרד, אבל עדיין במיני רשת הזאת לא יוצא אובייקט נפרד, אלא יוצאים איזה שהם deep features מכל אחד מהאלמנטים, ואז יש חלק נוסף של הרשת שהוא בעצם החלק המאוחד, שבו בעצם מריצים את הרשת על כלל האינפוטים, ויוצא אובייקט אחד. ועדיין שוב זה נקרא low-level fusion, כי האלמנט שיוצא בסוף הוא אחיד, הוא אחד מכלל הסנסורים. הגישה שהיום היא ה-state of the art, הייתי אומרת, והכי נחקרת, עדיין נחקרת בספרות, היא הגישה של late fusion, ואתם יכולים לראות פה לינקים לכמה מאמרים נבחרים מהשנים האחרונות. למשל, הגישה השנייה שהיא מאוד מעניינת, נקראת הריידרנט, והיא בעצם אחד המאמרים הראשונים מאובר, שהוצגה ב-ECCV האחרון, שבו מאחדים רדאר יחד עם לידר ויחד עם קמרה. רוב המאמרים, עד היום ממש שנה, שנתיים האחרונות, מתמקדים במיזוג, באיכות סנסורים של לידר ושל מצלמה, ולאחרונה יש ניצנים שמאחדים גם רדאר, מכניסים אותו לכל החגיגה הזאת, ובאמת רדאר זה סנסור עדיין סופר מאתגר ללמידה, בגלל שהוא אלמנט סטטיסטי, שהוא יותר רועש, סנסור סטטיסטי, ויש מעט מאוד עבודות, ויש פה גם עבודה אחת אחרונה שפרסמו אצלנו ב-GM על למידה מהסנסור של הרדאר, אז אתם מוזמנים לעיין בזה אחר כך. מבחינת ה-High-Level Fusion, אז ב-High-Level Fusion יש איזושהי רשת או אלגוריתמיקה קלאסית עבור כל אחד מהמודליטיז, כל אחד מהסנסורים, ובסוף כלל האובייקטים מתאחדים באיזושהי אלגוריתמיקה, יכולה להיות מבוססת למידה ומבוססת אלגוריתמיקה קלאסית, שבסוף מוציא את האובייקט הסופי. אז ה-High-Level Fusion מתבטא בזה שיש את הקומפוננטה הזאת שמקבלת פנימה אובייקטים שונים מהאלמנטים השונים, ומוציאה את האלמנט הבודד. אני אגיד ממש במילה שלכל אחת מהגישות, low-level ו-high-level, יש יתרונות וחסרונות. למשל, ב-low-level זה נחשבת שיטה שהיא יותר אופטימלית, כי בעצם לא חותכים את זה ככה לפי, נקרא לזה לקויות או בעיות שיש בכל אחד מהסנסורים, אלא ממש מוצאים את המיטב מכל אחד מהסנסורים. למשל, אם יש אובייקט שיש עליו כמה נקודות בודדות של לידר, יכול להיות שאני לא אצליח לעשות לו פה דטקציה ולא יהיה לי אינפוט מהסנסור של הלידר. אבל אם אני אחד אותו ב-low level, אז אני אצליח להציל את המידע הזה של הנקודות בעזרת מידע ויזואלי שאני רואה מהמצלמה.
אז זה לגבי low level. מצד שני, high level fusion זה משהו שיותר קל לדבג, כי רואים מה קורה בכל שלב, רואים ממש את האובייקטים השונים שמגיע מכל אלמנט, ואז אפשר לאחד אותם, וגם יש לזה יתרונות מסוימים במובן של safety, שאני לא אכנס עליהם כרגע. מילה על הכללה, אז בהכללה, כמו שאמרתי, יש לנו בסוף מודלים שונים של רכבים, אתם רואים פה בתמונה, ורוצים שהמערכת הזאת של הפרספשן תרוץ עליהם out of the box, על כולם, אבל המיקומים הם שונים, לפעמים רואים יותר את הרוד מהסנסור ופחות את האובייקט או שהאובייקט חצוי, בחלק מהם המצלמה לא בדיוק מספקת חפיפה של field of view בין הסנסורים השונים, ולכן זה אתגר, ובאתגר הזה הדרך להתמודד איתו, אצלנו לפחות, או חלק מהשיטות, זה למשל לבצע איזושהי למידה, שהיא למידה יותר unsupervised, זאת אומרת, אנחנו לומדים, אוספים דאטה מאוסף רכבים, מאמנים את הרשתות שלנו על גביהם, אבל כשאנחנו עושים את האדפטציה לסנסור החדש, אנחנו בעצם לוקחים ממנו מידע, בלי לעבור הנוטציה, שזה תהליך יקר, לוקחים ממש מידע raw של הסנסורים, ומאמנים בגישה שהיא יותר unsupervised, או עם איזשהם weak labels שאנחנו יוצרים בעצמנו, וכך אנחנו מאמנים על הרכב החדש, בלי צורך ללכת ולאסוף דאטה ממנו, שזה באמת תהליך יקר, שגם לוקח המון זמן. גישה נוספת, היא גישה שאומרת, אוקיי, אני יודע פחות או יותר מה הפרמטרים של כל מצלמה, למשל כל מצלמה יש field of view ו-focal length, ואני יכול לשקלל אותם בתהליך הלמידה שלי, ואז כשאני עובר לסנסור חדש או לרכב חדש, שהסנסור בו מוגבל ב-field of view, כל מה שאני צריך לעשות, אני אפילו לא צריך לאמן חלק מהרשתות, אני צריך להכניס את הפרמטרים החדשים האלה, ששוב, הפרמטרים האלה זה פרמטרים שלמדתי אותם, ממש כחלק מהלמידה אנחנו מכניסים את הפרמטרים האלה, ואז במעבר לרכב החדש אנחנו פשוט מעדכנים את הפרמטרים, והרשת כבר היא מאופטמת לדבר הזה, בגלל שהגדרנו אותם כפרמטרים. והטכנולוגיה הזאת היא מאוד חזקה בסוף ביכולת של ליצור מערכות perception, שבאמת מכלילות לככה מערכות שונות. אלמנט נוסף זה אלמנט של אופטימיזציה, אז באופטימיזציה, אנחנו בעצם מדברים על הטרייד-אוף שבין runtime ל-accuracy, אז אתם יכולים לראות פה מימין, אוסף של backbone'ים או encoder'ים שונים, ויש פה ככל שאתם הולכים ימינה, ה-backbone'ים הולכים ונהיים כבדים, אבל הציר פה הוורטיקלי הוא ציר של accuracy, אז רואים שככל שהאלמנטים הם יותר כבדים ברשת, ה-backbone הוא יותר כבד, ככה הוא גם יותר מדויק, אבל מה לעשות, בסוף יש budget, על האמבדד פלטפורם, ואנחנו צריכים לעמוד בבאג'ט, הבאג'ט הזה הוא מתרגם פה לאיזשהו קו כזה, שאומר שאנחנו לא נוכל להשתמש בכל מה שנמצא ימינה מהקו, אבל כן נוכל להשתמש באלמנטים שנמצאים משמאל, וככה אנחנו בוחרים, עושים את הארכיטקצ'ר סלקשן, מה אפשר להשתמש ומה לא. בנוסף, אחרי שכבר בחרנו את האלמנטים הגדולים, את הביג בלוקס, יש לנו כל מיני שיטות כדי להקטן את הרשתות. אחת מאוד מוכרת, נקראת פרונינג, ובפרונינג, מה שעושים, אתם יכולים לראות את התמונה פה משמאל, זה בעצם מבטלים חלק מהניורונים ברשתות, מתוך הבנה שהניורונים האלה הם פחות חשובים. ויש כל מיני גישות לעשות את זה, וזה עדיין תחום שהוא נחקר, אבל באמת יש המון עבודות כבר בנושא, ואפשר ממש ליישם אותם גם בטריינינג, וגם אחרי אימון, פוסט אימון, זאת אומרת כבר באינפרנס, יש גישות ש... על דאטה סט מסוים, מראות מה הוואליו של כל ניורון וניורון, ואז אפשר להבין איזה פחות חשובים, ופשוט לקטום אותם החוצה, ובכך להקטם את הרשת. קוונטיזציה, אז בקוונטיזציה, חשוב להגיד שמערכות perception הן לא רצות בפול פרסיז'ן, ever, יש מערכות שככה שואפות להגיע ל-8-bit, אבל מתחת לזה זה כבר אתגר, מבחינת accuracy, והנושא האחרון זה נושא של מולטיטאסק, ובמולטיטאסק הכוונה, שאנחנו בעצם משתפים, חלק מהרשת, בדרך כלל את האנקודר, אותה הוצאת פיצ'רים, ואז יש הדים שונים לכל אחת מהמשימות, למשל לפרי ספייס, לזיהוי רמזורים, לזיהוי ויקלס, לזיהוי של נתיבים וכו'. ופה כמובן חוסכים משמעותית, ולכן זה באמת גישה טובה מבחינת אופטימיזציה, כל החלק של הבקבון שהוא בדרך כלל כבד משותף לכל הרשתות. אבל מצד השני, הדבר הזה יותר מסובך ללמידה, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא טריוויאלי לעשות, זה לא כמו ללמוד כל משימה בנפרד, לאמן object detection ואימון זיהוי נתיבים, אלא צריך ללמוד את הכל כבעיית אופטימיזציה אחת, וזה אתגר לא קטן.
אבל זה כן נותן את הבנפיט שלו, גם מבחינת טרופות, וגם מבחינת העובדה שחלק מהמשימות ממש מחמיאות אחת לשנייה. למשל, free space, איפה שפרי, בדרך כלל אסור שיהיה אובייקט. כשלומדים את זה ביחד, אפשר ממש להכניס את הקונסטרינט הזה בין המשימות, ולקבל תוצאות יותר טובות. אז זה ככה על רגל אחת הנושא של מולטיטאסק. במערכות perception אמיתיות, מספר המשימות הוא גדל, הוא גדול משמעותית, זאת אומרת, זה לא כמו ב, למשל המאמר של מסקר CNN ומאמרים אחרים, שמדברים שם על מספר בודד של משימות שמאמנים אותם ביחד, פה מדברים על יותר מ-50 משימות. אתם יכולים לראות רק בתמונה פה, שיש לכם signs ו-dynamic objects ו-lanes ו-crosswalks ו-road edges וכו', ולכל אחד מהם יש כל מיני, יש אוסף אטריביוטים. ולכן צריך בעצם ללמוד את כל החיה הזאת, כל מפלצת הזאת ביחד, וזה אתגר לא קטן. כדי לעשות את זה, להיות מסוגלים לאמן את המפלצת הזו ביחד, אנחנו צריכים תשתיות. ובתשתיות יש כמה רמות, הייתי אומרת. הרמה הכי תחתונה פה היא רמה של ממש החומרה. צריך קלאסטר מאוד גדול עם GPUs, צריך איזשהו מנגנון סקדולינג על גבי הקלאסטר הזה, וצריך סטורג' שמהיר, מספיק מהיר לשלוף ממנו, ומספיק גדול כדי לאכלס את הדאטה סטים שלנו. רמה מעל זה הדאטאבייס. והיכולת בעצם לעשות fast data access מתוך הדאטאבייס הזה. אם לא נקבל יכולת לשלוף בצורה מהירה, כל הטרנינג שלנו יועט מאוד משמעותי, והיכולת שלנו לייצר perception versions לרשתות של הפרספשן יהיה מאוד מוגבל. רמה מעל זה היכולת לעשות את ה-experiment management, בגדול במערכות ממש כשכבר נגיעים לפרודקשן, לא מוצאים את הידיים והרגליים מבחינת כמות האקספרימנטים, ולכן זה מאוד חשוב שתהיה יכולת ככה לנהל את האקספרימנט שלנו. ורמה מעל זה בעצם היכולת באמת ברמת האפליקציה לאמן מולטיטאסק, להקפיא חלק מהרשת פה, לעשות מספר סייקלים, מספר אפוקים על משימות מסוימות, ואז להקפיא אותם ולעבור למשימות אחרות, וכל הדבר זה גם דורש תשתית אוטומטית, במיוחד שיש המון מפתחים שמפתחים במקביל על אותה התשתית. איך שאנחנו מייצרים היום מערכות production and perception, אז אנחנו מייצרים בעצם איזושהי ורסיה מסוימת של perception, ואנחנו עושים deployment לוויקל, נוסעים עם הרכב הזה, ומזהים אוסף issues, אפשר לעשות את זה בצורה אוטומטית, למשל על ידי מנגנון uncertainty וכו'. וכאשר מוצאים את ה-issues האלה, הדבר הזה נשלח אחורה לבק אופיס. בבק אופיס אנחנו מנסים למצוא את ה-common, מה המשותף למקרים האלה, ומניעים איזשהו תהליך של דאטה קולקשן יותר ספציפי לאזורים האלה עם הבעיות או האזורים שאנחנו מזהים שאנחנו לא מספיק טובים בהם. אחר כך שולחים את הדבר הזה לאנוטציה, מאמנים בעזרת האנוטציות האלה ומייצרים גרסה חדשה שהיא משופרת ובאמת שיפרה את המקרים שבהם זיהינו ממש על הרכב שאנחנו פחות טובים. והדבר הזה הוא ציקלי, זאת אומרת מערכת פרודקשן של פרספשן, היא לא משחררת פעם אחת גרסה ושלום. זה כל הזמן זינה של תהליך איטרטיבי, ככל שנושאים יותר וצוברים מיילג', מגלים יותר ויותר בעיות, ואפשר לטבוח ביותר ויותר סנריוס ו-edge cases. והנושא האחרון זה הנושא של ה-uncertainty, אז ציינתי שחלק, שכדוגמה לאיך אפשר למצוא issues על הרכב שכבר נושאים, זה בעזרת שימוש ב-uncertainty. ב-uncertainty הוא בעצם אלמנט, אתם יכולים לראות פה בתמונה למטה, בנוסף לרכב שאנחנו מדווחים החוצה, אנחנו נותנים את ה-covariance matrix בעצם, את האליפסה הזאת, שמייצגת כמה אנחנו בטוחים במיקום של האובייקט. עושים אותו דבר גם לקלסיפיקציה, רק ששם זה נקרא confidence וזה פרמטר בודד, והפרמטרים האלה מאוד מאוד חשובים בשביל ה-downstream consumers שלנו, decision making, כדי שהם יוכלו לשקלל ולהבין כמה אנחנו בטוחים במה שאנחנו מזהים, ודבר נוסף, ככה אנחנו יכולים לזהות איפה אנחנו באופן קונסיסטנטי uncertain, ולאסוף דאטה יותר מהאזורים האלה כדי להשתפר בהם. מבחינת הגישות, אז הגישות ברובם היום הן גישות קלאסיות, למשל לזהות across time שהדברים הם קונסיסטנטיים מבחינת טמפורל, זיהיתי רכב בפריים I, ובפריים I פלוס אחד, אני יודע כמה התקדמתי עם הרכב, ואני רואה שבאמת זה נופל פחות או יותר על אותו מקום, תחת שיערוך המהירות כמובן והאקסלרציה. אבל לאחרונה, ממש בשנים האחרונות, גם אצלנו יש עבודות, וגם בליטרצ'ור מופיעות עבודות, של ממש ללמוד את האנסרטנטי כחלק מהרשת. וזה עבודות די מעניינות ויחסית מתקדמות, ואני מזמינה אתכם לעיין בהן, אופליין.
אז מבחינת, אז נסכם את כל מה שעברנו עליו, אז ליצור מערכת perception אמיתית, פרודקט אמיתי, זה דבר שהוא די מורכב, כי צריך בעצם תמיד לשחק על המנעד הזה בין accuracy מאוד גבוה שרוצים לבין ה-compute budget, ותמיד מושכים, איפה שמושכים משלמים בצד השני, וכדי ליצור באמת מערכות שגם עומדות ב-accuracy וגם ב-compute budget, אז יש כל מיני שיטות מתקדמות שאפשר ליישם, ואנחנו גם בהן מתמקדים. צריך להתחשב גם בסייפטי כמובן, וכמובן להסתמך על העובדה שזה continuous effort, משחררים גרסה, לומדים איפה אנחנו לא טובים, וככל שלומדים יותר, משפרים את, את הרובסטיות של המערכת perception שלנו, וגורמים לה להיות, לעבוד לאורך יותר mileage בצורה רציפה. דיברנו על הארבעה key elements, על ה-sense of fusion שהוא מאוד חשוב, על היכולת להיכנס, להתכנס לתקציב על הטארגט, לאמן את כל הרשתות הכבדות שלנו בסקייל, וכמובן לתת uncertainty יחד עם שאר אלמנטים בפרספשן. זה הכל. שאלות?